סיגן אמרה שהיא לא תוכל לעשות כלום, אם שוני תחליט להעיף אותה. אוף, סתם נתפסה לי הכתף מלסחוב אותה באיבוד. אני שווה את הניסיון. ממש תחסר לי. גם לי. לא מאמינה שהיום זה יכול להיות האימון האחרון שלה. אם היא תקום אליו. רגע, ומה אם היא לא תקום אליו? מה? אם גפן לא תגיע לאימון, שוני לא תוכל להעיף אותה. רגע. יש בזה משהו. בואי, בואי, נחביא אותה אצל תומך. או, מחפשת סיבות לפגוש את החבר שלה, דינה ניינאי. לא, אני מנסה לעזור לגפן ו... טוב, נו גם, בואי. אופס. אופס. בואי. טוב, אני אעשה מכאן, תסחבי אותה. טוב, אליצורות, איפה גפן? היא בחו"ל. אליצורה! מה קורה, המאמנת? סליחה שאיחרתי, פשוט הייתי כל כך באטרף בדרך לפה, עשיתי 20 עליות בטח ו-80 קביצות חמור. והיא חזרה. מה קורה? עושים אימון? המאמנת, אני איתך. אני איתך. אני איתך. אנרגיה מצוינת, גפן. כולן להיות כמו גפן. צורה, צורה! אני רגע הולכת לשתות. אני רואה שהיא חזרה לעצמה. ראית מה זה? תראה כמה כוח יש לחברות. מה? גפן יודעת שלא עזבנו אותה. שסחבנו אותה איתנו באימון, שלא ויתרנו על החברות בינינו. זה מה שנתן האנרגיה. לגמרי. וגם מינג לי הגיע הבוקר עם 60 ארגזים של הצצות. מה? אמרתי לך, התרגום למנדרינית יצא פצצה. אין בעד מה. יורה! המאמנת, נפצעתי! תמשיכו מתיחות. היא בסדר, היא בסדר. בדוק שניק.